המעצור. בגלגליות המעצור נמצא בשתי הנעליים מקדימה. משתמשים בו לעצירה וגם לביצוע תרגילי קפיצות בתחום ההחלקה האומנותית. ברולר בליידס בדרך כלל יש מעצור אחד שנמצא מאחורי נעל ימין. לעומת הגלגליות, במעצור של הרולר בליידס משתמשים רק לעצירה. בשלב מתקדם מסירים את המעצור כדי לאפשר החלקה תוך הצלבת רגליים ולבצע פניות חדות. הגלגלים. גלגלי הרולר בליידס שרים לעומת אלה של הגלגליות, ולרוב בקוטר גדול יותר. מבנה הגלגלים של הרולר בליידס מאפשר התמודדות טובה יותר מול מכשולים על מגרש ההחלקה, כמו לכלוכים ואבנים. סידור הגלגלים. בגלגליות יש ארבע גלגלים המסודרים בשתי שורות. שני הגלגלים האחוריים ממוקמים בשורה מתחת לעקב, ושני הקדמיים מתחת לאצבעות. ברולר בליידס יש בין 3-5 גלגלים שמסודרים בטור. מיקום הגלגלים ביחס לכף הרגל משתנה בהתאם לגודל הגלגלים וגודל כף הרגל. הגלגל האחורי לא תמיד ממוקם מתחת לעקב, אלא חורג החוצה, וכך גם הגלגל הקדמי.